אני מאיה, אני בת 19, ולפני שבועיים סירבתי להתגייס לצבא. ישבתי בכלא צבאי 7 ימים, והיום אני חוזרת לבקו"ם ומצהירה שוב על הסירוב. המפגש והקשר שיש לי עם פלסטינים זה אחד הדברים הכי חזקים שהשפיעו על הסירוב שלי. המדינה בצורה אקטיבית מפרידה אותנו. המדינה בצורה אקטיבית לא רוצה שיהיה קשר וחיבור של התרבות היהודית והתרבות הפלסטינית. יש פעילות מאוד אקטיבית של המדינה בכך שלא נכיר בסיפור, בנרטיב של העם הפלסטיני. מה שבמפגש איתם עשה את ההשפעה עליי לסרב, זה שהזדהיתי מאוד איתם עם החוסר צדק שהם עוברים, שהדרך שלי להגיד להם, אני רואה אתכם, אני רואה את הכאב שלכם, אני לא אתעלם מזה, אני לא אתגייס לצבא ואגיד, אין מה לעשות, אני חייבת להגן על המדינה שלי. זה שאני מדברת איתכם, זה שיש לי קשר איתכם, זה שאנחנו מכירים אחד בשני, זה מגן כאילו על המדינה. המטרה זה לנסות להביא בעצם עוד צורת חשיבה שמציעה פשוט משהו אחר, שאומרת, יש ברירה. אנחנו לא חייבים למות בשביל הארץ שלנו. אנחנו לא חייבים שיהיו מלחמות. אנחנו לא חייבים לכבוש עם אחר בשביל שהוא לא יתקוף אותנו. יש עוד דרכים ודרכים אחרות ודרכים שהן לא אלימות. קודם כל, אני לא יכולה להגיד שזאת בחירה שהיא קלה, כי זה באמת לבוא עם איזה שהם מסרים או לבוא עם איזה שהן דעות שהן באמת נוגדות את כל מה שאנשים מסביבי חושבים. אז זה מעורר הרבה התנגדות והרבה ניכור, וזה הדברים שהכי קשה לי להתמודד איתם בעצם, שזה איזשהו אקט שהוא ללכת נגד הזרם. אז אני לא יכולה להגיד שזה קל. הרבה אנשים כותבים לי שזה מעורר בהם השראה, אם זה פשוט תקווה לגבי המצב. יש אנשים שמרגישים שאני מייצגת אותם גם ומייצגת את הדברים שהם אומרים. זה באמת הדברים שנותנים לי תקווה, שאני מרגישה שאני נותנת כוח לאנשים אחרים והם נותנים לי כוח, וזה מין מעגל כזה. המשפטים והדעות שאני שומעת מאנשים, זה תמיד תמיד חוזר על עצמו. זה מין הקלטות כאלה שמחנכים אותנו אליהם, של שונאים אותנו, אם לא יהיה צבא לא תהיה מדינה, אין לנו אף ארץ אחרת, יזרקו אותנו לים. כל מיני הקלטות כאלה שהן בעצם גורמות לנו להישאר במצב כזה של פחד ושל הגנה, התקפה כזאת. וזה ברור שמי שנמצא במצב כזה רק יאמין בדרך של כוח ובדרך של הצבא. יש לי הרבה חברים גם שמתגייסים, והרבה חברים שלא מסכימים איתי, ועדיין החברות שלנו יותר חזקה מהדעות האלה. וכן, יש אנשים שהתרחקו ממני בגלל זה. זה נכון, אני לא, כאילו, זאת עובדה פשוט. ואני חושבת שדווקא מהמקום הזה של פריבילגיה, יש לי עוד יותר מחויבות לצאת מאזור הנוחות שלי, כי המחיר הוא פחות כבד והוא פחות גדול. הכלא הצבאי הוא לא מקום נורא, הוא כאילו, הוא כלא, אבל הוא גם מאוד דומה לבסיס צבאי ודומה לטירונות בערך בצורה שהיום-יום מתנהל. גם לפני זה התכוננתי לבוא לזה מאוד רגועה ופשוט מין לקבל על עצמי כל מצב שלא יבוא. מפה אני הולכת לבקו"ם, לתקופת כליאה שנייה, שאני לא יודעת כמה ימים זה יהיה, זה יכול להיות עוד שבוע, זה יכול להיות 20 יום, אני לא יודעת, אבל... כן, ככל שיש לך את האופציה להשיג פטור, אז את באמת, את פחות רוצה להיות שם. כשאת מסתכלת על הסיטואציה מהמיטה שלך, את לא רוצה לחזור למיטה של הכלא. אבל אני באמת נזכרת שזאת הבחירה שעשיתי ושאני רוצה לעשות אותה עד הסוף. הייתי רוצה להגיד לאנשים שעומדים בפני הגיוס שלהם עכשיו, פשוט שיחשבו על זה באמת בצורה עמוקה, ושלא יקבלו את זה כמובן מאליו, ושאנשים ישאלו באמת למה אני מתגייס, בשביל מי אני מתגייס, את מי אני משרת. פשוט לשאול את עצמך את השאלות האלה.